מייצרים מתח, ורוב הרעיונות שנראים אפילו חיוביים הם שליליים בעצם. אני אמור להיות נדיב, זה רעיון חיובי או שלילי? כן, רק מה הוא עושה בתוכי? הוא נהפך להיות שלילי, כי אז אני אומר, אני לא נדיב מספיק, והייתי אמור להיות נדיב כשאני לא, ואז הרעיון הזה בבסיסו הוא שלילי. לכאורה הוא נראה חיובי. כל המשפטים שמתחילים במילה אמור, אני חושבת מה שאני בהתחלה שהתחלנו, אני אמורה, 3 נקודות. אמור זה שלילי. זה שלילי, לא חשוב מה, איך אני אמשיך את זה. נכון. כי זה ישר יוצר מאבק. כאילו אני משהו כבר לא בסדר. קונפליקט. וזאת החוויה התמידית שלי, שאני לא חשוב מה אני אעשה, אני תמיד לא בסדר. זו מחשבה בעיות. האם זה פעמיות? כן, אמור זה קונפליקט. זה שלילי. וכאילו מצפים לנו. זה אני צריך, לא צריך. זה בעצם המשולש, זה אמור, צריך, רוצה. שהכל מונע זה שליליות. אז לשים לב, כשאפילו אתם אומרים את זה, אני צריכה, תראו מה זה עושה בתוככם. אני רוצה, אם נצמדים לרצון הזה, איזה סבל חווים. אני אמור, ואז מה אתם חווים? תשימו ממש לב לזה. אני שמה לב. אז אני עכשיו, ב4:30 אני, מה אני מעוניינת ללכת, צריכה ללכת. את רוצה. רוצה? רוצה זה לא רק כאן סבל? נכון, השאלה עם הרצון הזה, אם אין לך קונפליקט איתו. מה זה אומר? אם את רוצה גם להיות פה וגם להיות שם, אז יש לך קונפליקט. יש לי קונפליקט. אם את רוצה ואת לא מרגישה במתח בזה, אז זה בסדר. הרצון זה רק מחשבה, הצמדות לרצון, היא זאת שגורמת לסבל. מה עושים שיש כמה רצונות באמת, נגיד על יחידת זמן אחת? לי יש את זה הרבה פעמים. יש רק רצון אחד ברגע נתון אחד. לא, אני מתכננת כנגיד בין שעה זאת לזאת, אני רוצה גם את זה וגם את זה, ואני צריכה לפחות. אני לא יודעת להחליט. שזה גם אני אומר. אני יודעת מה קורה.